חושבת על חתונה, כל כך רוצה לסיים עם הבדידות הזאת, עם הכאב הגדול, עם החוסר, אבל לא יכולה לחשוב על זה שיגמרו לי החיים, שזה יהיה בית כלא, שלא יהיה לי יותר חופש, אני לא יכולה לעשות מה שאני רוצה. זה כל כך חשוב לעצור ולראות מה עושים עם זה, כי זה באמת בעיה. אם הנישואים מצטיירים לי כאיזה בית כלא, וגם הבדידות זה אולי בית כלא של בדידות, אבל בעצם כרגע אני נמצאת באזור הנוחות, כנראה אני לא כל כך מהר ארצה לעזוב אותו בשביל בית כלא חדש. וזה ממש לא טוב, אנחנו לא רוצים להתקדם ככה, ובשביל זה אני רוצה שנעשה פה סדר, משהו שהוא כל כך קריטי גם בשביל להצליח להגיע לחתונה, וגם בשביל לחיות בזוגיות מאושרת בעזרת השם ביחד עד 120. אני רוצה בעצם שאת תנסי למפות את הצרכים שלך ולנסות להבין מה ייתן לי תחושה שיש אותי, שיש לי חופש, שיש לי חיים, ואיזה דברים דווקא אולי יהיה לי טוב וכיף לעשות אותם ביחד, יהיה לי כיף שיכנס בן אדם לחיים שלי. והדבר השלישי זה דברים שהם נמצאים איפשהו באמצע, שאולי זה לא יהיה לי הכי כיף והכי, אני ממש מחפשת שמישהו יצטרף לשם, אבל אני יכולה למסור את זה, אני יכולה שם להתגמש, ובסדר, זה שווה את זה שתהיה לי זוגיות, ועדיין יהיה לי את החלקים שהם ממש שלי. זה ממש קריטי לזהות, כי אני יכולה שמישהי אחת תגיד, אני צריכה לדעת שאני ממשיכה את הקשרים עם חברות. אם אני יודעת שיש לי קשרים עם חברות, אין בעיה שיבוא, אני אנקה, אני אבשל, אני סבבה, עדיין אני ארגיש שיש אותי, כי יש לי חברות, אני יכולה לצאת אליהם. מישהי אחרת, אולי התחושה שלה תהיה, אני לא מוכנה לבשל. אין מצב, אני ובישולים זה סיוט. מעבר לזה, אין בעיה, אני אהיה איתו ערבים שלמים, אני אטייל איתו ביחד, דווקא בא לי על זה, מחכה לזה, אבל רק לא לבשל, לא מוכנה שזה יהיה האחריות שלי, התפקיד שלי, כן? כל אחת צריכה בעצם לזהות מה המקומות שהם חונקים אותה, והיא לא יכולה לדמיין את עצמה שם, ומה המקומות שההפך, זה יכול להיות מצוין, או המקומות שזה איפשהו ככה באמצע, ממש תעשי לך מיפוי. הגיוני שזה יהיה משהו שאפילו תעלי אותו במפגשים, בדייטים. תראה, הכל, לא צריך לזרוק את זה עליו בפגישה הראשונה, אבל שקשר מתחיל להתפתח, אפשר לשתף בזה שאני לא מסוגלת לבשל, וניקיונות זה לא משהו, אני הולכת להביא מנקה לבית. כן? העיקר שאת תרגישי שיש לך אוויר, וזה לא רק הוא אחראי לתת לך את האוויר הזה, זה גם את אחראית לתת אותו לעצמך. עכשיו אני אומרת, זה קריטי בשביל להגיע לזוגיות, כי לפעמים מרוב התחושת מחנק כזאת, ויכול להיות שזה לא משהו שהוא במודע, אפילו אם הוא יושב אי שם מאחורה, אני לא ארצה להתקדם מרוב הפחד הזה, להיכנס למקום שחונק אותי, שאין לי אותי, אנחנו לא מסוגלות להיות שם. ולכן יכול להיות שאפילו התת מודע ממש יגרום לי לעצור במקום ולא להתקדם. וזה קריטי גם אחרי חתונה. וזה קריטי בעצם בכל שלב לבדוק את עצמי מחדש, כן? לא צריך כל יום, אבל מדי פעם לשאול את עצמי, איפה אני? מה נותן לי את התחושה שאני קיימת, שיש לי את הצרכים שלי, שאני ככה במלאות שלי, ולוודא שזה נמצא, כי יכול להיות שבהתחלה אני אחשוב שרק לא לבשל, ובסוף בחיים אני אראה, או שזה בכלל לא הבעיה שלי, או בסדר, אני לא מבשלת, אבל בכלל יש משהו אחר שהוא הרבה יותר קריטי, שאני חייבת שעה ביום של שקט לעצמי, או לא משנה מה, אז בוא נוודא, נראה שהצרכים האלה נמצאים, גם אחר כך שיש ילדים, מה אני צריכה עכשיו, מה נותן לי אוויר, ולדעת גם לתת את זה לעצמי, וגם לבקש את זה ממנו, ולחשוב ביחד איך מתאפשר להכניס לי את האוויר הזה, את החופש, את הספייס, את המרחב, שאנחנו כל כך חייבות אותו, חייבות, זה האוויר לנשימה שלנו, ממש. בלי זה אנחנו יכולות להתכווץ ולגמור על עצמנו. אגב, זה גם ברווקות אולי פוגש, כן? שלפעמים העבודה גומרת עלינו, ולזהות מה אני צריכה בשביל לנשום, בשביל לשמוח, בשביל להתקדם, כל כך קריטי.
ואת האמת שפתאום עולה לי סיפור שהוא דווקא בצד השני, אבל שבחורה זיהתה את הצרכים, והיא גילתה שהבחור נותן לה יותר ספייס ממה שהיא צריכה, שבכלל לא היה לה מדויק. הוא היה כזה רגיש ומתוק, והוא אמר לה, אני מבין שאת צריכה ספייס, אז ניפגש רק פעם בשבוע. ואגב, יכול להיות שהוא הבין את זה בכלל מקשרים אחרים, ולא משנה, יש טעויות, מאוד חשוב שאנחנו נשים לב ונדע אפילו לתקשר את זה. והיא הגיעה אליי לפגישת אימון, ואני אומרת לה, רגע, מה הספייס שאת צריכה? את צריכה באמת פעם בשבוע? כי לא, דווקא בא לי להעלות הילוך, בא לי להיפגש יותר. את יכולה לשתף אותו בזה. הוא כל כך שמח שוואלה, אפשר להעלות הילוך ולהיפגש פעמיים בשבוע. אז בוא נשים לב, כן, מה הספייס שאנחנו באמת צריכות, מה הדברים שאולי פעם הייתי צריכה ואפשר כבר לשחרר. ממש לשים לב בכל שלב ובכל זמן מה ייתן לי את התחושת מרחב. כן, לפעמים יכול להיות שיש המון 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 דברים ברשימה, אבל יש את הדבר שאני יודעת שאם הוא יהיה, וואו, אני אפילו יכולה להתמודד עם שאר הדברים. נכון, זה יהיה בונוס אם אני גם אקבל את זה וגם את זה וגם את זה, ויהיה לי המון מרחב בחיים, אבל יש את הדבר שהוא כזה השורש של הכל, שאם הוא יהיה, אני פשוט תהיה מאושרת, אז תגלי מה זה ותמצאי את הדרך להשיג אותו, שיהיה לך, תמצאי בן אדם שמוכן להצטרף איתך בנושא הזה, ווואו, זה יכול להיות מדהים ביחד לשניכם, גם הוא ישמח להעניק לך את מה שאת באמת צריכה. אז יאללה, לחיי חופש מלאים בטוב, חיי זוגיות, לחיים שמכילים גם את זה וגם את זה. תבשרי לי טוב בעזרת השם, להתראות.